חברים, עכשיו אני עדיין אצל חבר שלי מדרגים אוכל. סלט. כמעט 9, אחי. אחי, פלאפל, 100%. המבורגר. במיוחד המקדונלדס. לוז! מה זה? מה זה השני? מה משנה? חרא סושי. חרא. אין סיכוי לף. פסטה. מה משנה לי? המבורגר הכי טעים. פסטה. המבורגר הכי טעים. פסטה. סלט. רמן. אחי, ברו, תן לי גם לבחור אחד. לא רוצה. אני בוחר המבורגר, אוקיי? לא מאמין לך. באמת, אחי. זה השילוב הכי טעים בעולם. צ'יפס. סלט. לא, אכלת טרס. הטרס. הלו? הלו, חבר שלי הקטן, מה הולך? אתה בכאפות? לואי, תגיד שלום. לואי, תגיד שלום. תגיד שלום. לואי. זסטי בחיים שלך, אחי. זסטי, אז היל. טוב, הולכים לחפש את... טוב. לא. איזה פיתוי. איך הוא נראה? איך הקטן נראה? יפה. שב. לשבת ללמוד אצלך שוב פעם. בניני, מתי אמא שלך יושבת לשתות אצלנו שוב? אבל אמא שלך צריכה לעזור לנו להירשם לדברים בצבא. שנייה, רגע. היא לא עוזרת לה לבחור בחיילות פה, יושבת איתם עוזרת. זה מרגיש הכי בא לי. גם אני להגיד לתוך יורסים. פתאום צריכים לשבת ללמוד או שיושבים זה מודיע אותם אחד והם נשארים פה לישון, לא? ב-12:30 בלילה. אבל בעינות גבוה. אירלנד. בוא נראה איזה מדינה אני. עזוב. לא, תעשה ככה. אפריקה. וואו. לא, אפריקה זה הבשת. עכשיו, זה קטע תן לי.